חיכיתי לך. החובות התרוקנו מאדם, שעון המגדל הרע כבר חצות, קפצנית מתכסה לעוד לילה שחור, שומרת מטבע בקופסת פח ישנה ומוכרת. שיקור תחת פנס מחפש את יום האתמול שעבד לו. לקוח גוער על זונה, כוכב נופל לים השחור. יושב מתחת פסל של ברונזה, אריה קטן נאבק באריה הגדול. חיכיתי לך שם בחושך, עד שהגיע הבוקר וניצח לילה שחור. השארת לי אז פתק לבן על שחור, כתבת שגילית את האור, ויצאת איתו למסע בלי לחזור. לא הבנתי דבר, תמונתך על הקיר לא הסבירה מאום. מנסה לסלק מחשבות שעטפוני, לא מצליח להוריד תמונתך מהקיר. יושב מתחת לפסל של ברונזה, אריה קטן נאבק באריה הגדול, חיכיתי לך שם בחושך עד שהגיע הבוקר וניצח לילה שחור. שנים כבר עברו, עוד הולך ברחובות, מחפש את האור שיצא למסע בלי לחזור. ואז עיניים סגולות מוכרות ניבטות בעד כף יד קפצנית המושטת ועליה טבעת שקניתי מזמן לאור הגדול של חיי. יושב מתחת פסל של ברונזה, אריה קטן נאבק באריה הגדול, חיכיתי לך שם בחושך עד שהגיע הבוקר וניצח לילה שחור.